אז מה קורה חברים? כאן ליאם, והיום עושים את הסרטון ההמשך מקודם שאמרתי שנעשה, והנה אני עושה. אז חברים יקרים, היום אנחנו מתחילים, אז בואו נזוז. הטלפון שלי קצת תקוע, אז אל תדאגו, הכל טוב. אז חברים יקרים, זה הסרטון שהיום אנחנו עושים. בואו נתחיל. יש לנו כאן כרגיל, אתם יודעים, כסף, ולפעמים גם את היהלומים. אז בואו נתחיל. אז בואו נתחיל לעבוד. בדרך כלל די העבודה האהובה עליי זאת עם הפיצה. מרוויחים הרבה כסף וגם היא כיפית, צריך להביא מנות פיצה. אז חברים יקרים, אני אקח לי קצת פיצה לדרך, כי האמת גם אני אוהב פיצה. אז נו, ניקח את התיק ובואו נתחיל. אני אוהב את הבגדים, אז אני אצטרך לסדר את זה, כי זה נתקע לי ואני לא מצליח לזוז מהר יותר. אני מנסה הכי מהר שלי, אבל אני לא מצליח. הנה, האיש הזה שם, אתם רואים אותו? לא זז, זה האיש היחיד הזה כאן לבד. נביא לו עולה, לא יודע, זה אחר נקבה. אז קיבלתי כסף, זה טוב. ואל תדאגו אם אני בטעות נופל כאן, כי הנה אני קופץ. ותראו, אני חוזר כשאני קופץ. אני עושה ריקוד על הדרך. אז אנחנו מתחילים. אז חברים יקרים, התכוונתי לכסף כאן. פה בפינה. אתם רואים את החנות הזאת בצד ימין למעלה? אז שמאלה קצת אתם רואים כסף, ושם זה הכסף שלי, ושם התכוונתי להגיד כמה סכום של כסף נעשה. אז בינתיים נחכה קצת. הנה מתחילים. אתם שמתם לב שאני רץ באמצע שאני משחק? קודם רצתי שם, אבל כי לחצתי על הכפתור אז אני כבר לא רץ. 11 זה כזה קל. איך עשיתי? זה יהיה כזה קל ולא פספסתי. טוב. המשחק אמר את זה, לא אני. המשחק עבר. הנה, שוב פעם אני רץ. זה די קל.
אז יש לנו 7. גם אני קיבלתי 27. וזה ידוע לכולם שאני הפעם אצליח. הנה, שוב פעם אני רץ. שמת לב? אני רץ במקום. כבר ניסיתי את השלב הזה איתו. וואו, כמה. יש רק כאלה? אני אוהב שלבים שיש רק כאלה. אז זה רק אני לבד, חבל שאני לא עושה תחרות עם עוד חברים. 34, כמה אני. סוף פעם, יפה. התאמנתי הרבה, שהאמת לא התאמנתי. אז סיימתי פה את הצלב. החיה שלי עלתה רמה, איזה כיף. קיבלתי גם כסף, כרטיסים. שהם לא הכי עוזר, שהם לא באמת משהו הקרטיסים האלה, אבל קרטיסים די טובים. אז בינתיים פתחתי ממש מעט. תראו כמה סוגים יש לי לפתוח כאן. הרבה. אז חברים יקרים, אם אתם משחקים, רק שתדעו, יש כאן חנות, אתם נכנסים ואתם יכולים לקנות כל מיני דברים. אבל מה זה? אני לא הולך לבזבז, כי אחר כך אני אצטרך עוד סרטונים וזה יהיה לי קצת בעיה. גם ככה קשה לי לעשות סרטונים. אף פעם לא ראיתם את השלב הזה, נראה לי, כי זה חדש. זהו כיף. ותכתבו לי בתגובות, מה זה הבקבוק הזה עם הקף יד של החיה? אני לא יודע מה זה. יש לי כבר שניים כאלה, אחד כזה מסופר יותר, ושניים כאלה בדרגה חלשה יותר. אני אף פעם לא הבנתי מה זה. אם מישהו הבין, אז הוא יכול להסביר לי בתגובות. איזה כיף, סוף סוף יש לי את הנשק שלי. ורק שתדעו, אם אני קונה שחקן פה, זה לא לנצח השחקן, רק לשלב. הוא נותן לי לקפוץ גבוה, כל אחד עם המהלך שלו לקפוץ גבוה, ללכת מהר. לא, עוד מעט אני אתן לך טול שלי לשתות. אני טוב בשלב הזה, מקווה שאני גם אצליח. אז חברים יקרים, רק שתדעו, יש לי את הנשק קרח הזה ואני צריך, נכון זה היה כל אלה אדומים, אז אני חייב לכבות אותם. לא יודע בדיוק למה זה מחבר אותם ככה, חשבתי שזה עושה אותם במטרה ירוקה שזה עבר. למה הוא לא? טוב, אז חברים, מקווה שאני אצליח. אם אתם מעודדים אותי, אז תכתבו לי בתגובות. אני ממליץ לכם על איזשהו יוטיובר שקוראים לו אקריסט 8, והוא גם עושה סרטונים טובים. או אקריסט 82 גם, הוא יוטיובר טוב. לא נראה לי שאתם מכירים אותו, אבל הוא יוטיובר טוב, תאמינו לי, הוא טוב מאוד. אני לוקח את הגדול. בא אל הרובוט. אתם חייבים לקרר אותו, ואז הוא הופך להיות טוב.
במקום רע. זהו. הוא טוב. תרשמו לי בתגובות אם לפעמים החיות שלכם מציקות לכם, כי החיה שלי מציקה לי וכל פעם אני מסתכל עליה ומסתכל לי עליה לבד בלי שאני אגע. הנה אתם רואים, הוא פשוט משתולל. אני זז כרגיל. הנה נגמר. 705, זה טוב. פה מקבלים הרבה כסף. אז תראו חברים, עלה לי, יש לי עכשיו עוד יותר כסף. ותרשמו לי בתגובות, כי אתם רואים את הקריסטל הזה כאן ליד הכסף, בצד שמאל יש כמו קריסטל כזה ירוק. אם אפשר להשתיק כאן מהתיבות כשאתה קונה עוד חליפה, כי השלחתי עד עכשיו רק נעליים. אז בואו ננסה שוב, היה ידוע לכולם, אני לא אקבל. לא היה ידוע לכולם, כי אף פעם אני לא קיבלתי חוץ מפעם אחת את הנעליים. הנה. זה ברור. טוב, אז חברים יקרים, זה יהיה הסרטון להיום. אז ביי, נמשיך בפעם אחרת.